מחנך, הוא קיבוצניק מאגרופית, אוי כמה זה רחוק גיאוגרפית מתל חי, והוא היום המשנה לראש הממשלה והשר לנושאים אסטרטגיים, השר משה בוגי יעלון, הרמטכ"ל לשעבר, רב אלוף במילואים. אנחנו מודים לך שנענית להזמנה ולבוא ולהרצות לפנינו. אני מזמין אותך לדבר בערב זה 90 שנה לתל חי. בבקשה. ידידי מר יוסי אחימאיר, קודם כל תודה על ההזמנה לשאת דברים בערב לציון 90 שנה לקראת תל חי. ידידי מר זאב ז'בוטינסקי, דוקטור מרדכי נאור, שנעזרתי רבות במחקריך לצורך הכנת הרצאתי, מר יוסף קיסטר, עמיתי מכון ז'בוטינסקי, קהל נכבד. מרדכי נאור העלה את השאלה מה קבע את הגבול בזמנו, סוגיה שעסקתי בה ביותי במדים, כאשר עסקנו בשאלת סימון הגבולות, גבול ישראל-לבנון, שבסופו של דבר נסוגונו אליו, מה שנקרא היום הקו הכחול, גבול ישראל-סוריה, ואחת ההסמכתאות שנשענו עליהן כדי לאתר את הקו הגבול הבינלאומי, הייתה ספר שכתב קצין בריטי, שלמעשה הוטל עליו מטעם ממשלת המנדט הבריטי, לנהל מסע ומתן עם קצין צרפתי מטעם ממשלת וישי, שהסתיים בסופו של דבר ב-1924 בסימון הגבול. ובספר הזה מציין הקצין הבריטי שנקודת המבט הבריטית לצורך סימון הגבול הייתה התיישבות ומים, ונקודת המבט הצרפתית לצורך סימון הגבול הייתה כבישים. ולמעשה, בדרך הזאת הם הצליחו מהר מאוד להגיע להבנות, למעט בנקודה אחת, שזה הבניאס, שכתוצאה מזה שהיה כביש, הבריטי ויתר על מקורות הבניאס שהיו בצד של ממשלת וישי. אבל יש עדות מאוד משמעותית באשר למה היו השיקולים אפילו של אותם בריטים וצרפתים, ומבחינת הבריטי ההתיישבות ללא ספק הייתה שיקול בסימון הגבול. וישי עוד לא הייתה אז. בפשוט, המנדט הצרפתי זה עוד לא וישי. וישי ב-40 היה. הימים האלה שבהם אנחנו מציינים 90 שנה לקרב בתל חי, מספקים את נחתה ערכית ואידיאולוגית לכולנו. לשאוב מים חיים מהבאר העמוקה שחפרו ראשוננו, ולהוות בה את צמאוננו בתקופה לא קלה, שלעיתים נדמה לנו שהיא מנוגבת כמעט לחלוטין מערכים שהדריכו והפעימו את הדורות שלפנינו, ושבזכותם הפכנו מיישוב זעיר למדינה גדולה בעלת הישגים יוצאי דופן. החשבון הזה הוא חיוני ביותר לנו ולעתידנו. ההבנה שהמדיניות הישראלית, ההתנהלות החינוכית, הביטחונית וההתיישבותית שלנו, ההתמודדות הבינלאומית עם אויבינו, ולהבדיל עם ידידינו, כל אלה לא התחילו היום, גם לא לפני עשור או שניים. ימי הזיכרון האלה, ובתוכם יום תל חי, נועדו להזריק חיים אל אורכי השיח הישראלי, שלעיתים נדמים כמסוידים, וזקוקים לצנתור. שורש הדברים נעוץ בשכחה, או אולי בהשכחה. הכרסום המתמיד בצדקת הדרך, זריעת ייאוש מול כל משברו, וזריעת החול בעיני הרוב הגדול של אזרחי ישראל, שגם אם אינו בקיא בפרטי ההיסטוריה, פועם בתוכו רגש טבעי, נפש יהודי אומיה, היודעת שבחשבון ההיסטורי אין תנועה צודקת ומוסרית יותר במאה ה-20 מהתנועה הציונית, אין דבר צודק יותר מאשר חזרתו של העם היהודי הביתה אל ארצו, האחת
אחת שתמיד שמר לאמונים ונשבע לחזור אליה, ארץ ציון וירושלים. בצפונה הרחוק של ארץ זו הקימו כמה עשרות חלוצים וחלוצות יישובים קטנים בלב המון ערבי אויב. ללא תמיכה של השלטונות הצרפתיים שהיו אז הריבון, עם תמיכה מוגבלת עד אפסית מהיישוב העברי, שמשאביו האנושיים, הכספיים והפוליטיים היו מוגבלים מאוד. עוד אדבר בקרב ובתוצאותיו, אבל עוד בראשית דבריי כדאי לציין שלולי תל חי, כפר גלעדי, חמרה ומטולה, היה עלו לגבול הצפון מזרחי שלנו לעבור כ-30 קילומטר דרומה. הגיבור המרכזי של האירוע היום, יוסף טרומפלדור, קבע את האתוס שלאורו התנהלנו שנות דור. במקום בו תחרוש המחרשה היהודית את התלם האחרון, שם יעבור גבולנו. משפט זה כוחו יפה גם היום. חשוב שנשוחח עם הדמויות ההיסטוריות הללו, שהיו פה אך לא מזמן, בפרספקטיבה היסטורית, ולערוך השוואה בין מצבנו היום למצבם אז, ואם נעשה זאת באמת וביושר, נוכל לקבל את הפרופורציות הנכונות ולזכור אותן בכל פעם שנשמע קולות נהי, פקפוק והטלת ספק במפעל הציוני. בשנות ה-60 פרסם הסופר אהרון מגד את הרומן "החי על המת". על סופר מובטל מוטל לכתוב את הביוגרפיה של חלוץ אגדי בשם אברהם דוידו. במסגרת התחקיר שאותו סופר עושה, מובאות בין השאר התהיות הבאות, ואני מצטט. שמע, בעצם מי היה דוידו? אדם רגיל שידע לעבוד טוב, ומכאן לכאן הרג כמה ערבים. בכל מקום היה אדם כזה חי, מת ונגבר. פה עושים ממנו גיבור. לא רק ממנו. בכל י' א' ואדר סוחטים דמעות מילדים בבית הספר, ושרים ברגש, היו היה גיבור חידה ולא זרוע יחידה. מי בסך הכל הגיבור חידה הזה? אקס אופיצר לא רע, שהגן על הבית שלו מפני שודדים. אז מה? כאלה יש בלי סוף בכל העולם. איש לא זוכר את שמם. פה קרוב ל-40 שנה כבר עומדים דום לזכרו, שרים את ההמנון, מניפים את הדגל. למה דרושים גיבורים במדינה הזאת? יוצרים לך רומנטיקה מכל מעשה אפור שאנשים עושים מתוך הכרח. סוף ציטוט. להזכירנו, מגד כתב את הדברים לפני כמעט 50 שנה. הוא לא בדע את הדברים ממוחו, אלא שמע אותם כבר אז מנסרים בחלל בשיחות ליל שישי, בהתכנסויות חברים ובמאמרים בעיתון. האמת היא שכל מי שקורא את תולדות התנועה הציונית, תולדות השיבה לציון, יודע שהציונות הגיחה מרחם העם היהודי כשהיא אוחזת בעקב הספקות והפקפוקים. אולי דווקא הדיאלקטיקה הזאת הייתה מקור כוחה. ובכל זאת, כדאי להרים את הכפפה ולהתמודד עם שאלת חשיבותו של הקרב בתל חי, בלי ציניות, ואולי על הדרך נתעכב מעט על דמותו של יוסף טרומפלדור. עם תום מלחמת העולם הראשונה, הראה שידוד מערכות פוליטי ומדיני באזור. ארבע נקודות היישוב בגליל העליון הרחוק, תל חי, כפר גלעדי, חמרה ומטולה, הפכו למבודדות עוד יותר, שכן לפי ההסכמים בין הבריטים לצרפתים, היה המקום תחת שליטת המנדט הצרפתי. הצרפתים לא ממש שלטו במקום, שכן ערביי דרום לבנון וסוריה התמרדו. והיהודים בתווך. מהר מאוד הידרדר המצב הביטחוני, בסוף נובמבר 1920 נמצאו ארבע נקודות היהודיות בשטח הפקר שבלב הסכסוך הצרפתי הערבי. 19. כפרים נוצריים שזו עם הצרפתים הוחרבו עד היסוד ותושביהם נרצחו. ההתקפות הגיעו גם ליישובים העבריים.
ב-12 בדצמבר 1919 נרצח שניאור שפושניק,